דבר. יאיר חנונה, קרוספיט בת ים, מוקדמות RFA 25, קטגוריה של 45 עד 49, פעם שלישית. זה לא מעניין אף אחד. רגע, בואו נתחיל פה. 1.25, 10, 20, 2.5, 5, 20. אחד 25, 10, 20, 5, 2.5 מטר, מטר. הילה, בואי תעזבי לנו. תכנסי למטה. שביעה ל3. למטה. רגע, וול בול, 20 ליברות. תרים עוד למעלה חנונה ותשים את האצבע על הקיר. תקבע. קח את זה, תעמוד על זה. קח, תעמוד על זה. רגע, לא לזוז. לא לזוז. 300. מה זה, לא רואים. 302. מעולה. זמנים? כל דקה או כל שתיים? לא, רגע, בוא אליי. איזה זמנים אתה רוצה? תעמוד פה. איזה זמנים אתה רוצה? סיבוב, כמה סיבוב לוקח לי? איך 2 דקות, 4 דקות, 6 דקות? את עומדת פה כל 2 דקות. את אומרת שעברו 2 דקות. סבבה? עכשיו בוא נדבר על עד שופטת. סופרת חזרה. יפה. ותזמן לך מבחינת 5, 4, 3, 2. מה? שניות מנוחה. כמה שניות של מנוחה אתה רוצה? אם אני קצת יותר, אני מרכז, אני אתן לי הרבה. אוקיי. איך אתה מפרק את הסטים? 10, 5, 12 לאותו פרוד, לשלוש דובר, זה 8, 1. לכל האימון? לשלושה הראשונים, לאותו דובר יכול להיות 6, 6, 6, 3, 3, ולשאר אותו דבר. זה לטובת מערכת של דובר, ו8 4 הבעיה שלי שאני כן מסתכל, אני חושב שסווינג זה אני מתקל סווינג. לא, מתקל סווינג בנוסף. 8 ו4 מההתחלה? טוב. איך אתה נכנס למתח? קופץ? כן. הולו, ארץ', מתחיל. בסדר? יאללה. יש לנו רק את השעון הזה. כן. בסדר? שים את הכדור מול המטרה, תעמוד עם הגב בכדור. אתה לוחץ. תהיה מוכן. 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, בהצלחה. שב בבירור. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
דקה. שתי דקות עברו. 5, 4, 3, 2, 1, ככה רגליים שתפרו. אתה עדיין טוב. 3.5 דקות עברו. יאללה, כנס. כנס. תתחיל. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 4 דקות עברו. כנס. תשב עכשיו. אם תשב, תתחיל. 6 דקות עברו. זהו, קדימה.
זמנים טובים. רק... קדימה, כנס. עבוד כבר. 1, 2, 3, 4, מתח, כל אחד שעשה עבוד. 7. יופי. טוב. וואו. 4. יאללה. יאללה. עכשיו 7 בול אתה. סטרילה, קדימה, קום. כנס. גיא זוז. יופי. טוב. מהמם. יאללה גיא עכשיו. די, רציתי את האוזן, אימא'לה. יאללה חנונה. 7:40. יאללה, כנס זה רק 5. יאללה. יאללה, קל אתה מסיים 4 סיבובים, קל. יאללה, ספרו לו. חנונה זה הסוף, ועכשיו להרים, קדימה. יפה, תעמוד. עוד דקה וחצי. יאללה. כן, סיים את זה. קדימה. טוב. 2 אחרונים. יאללה. נו. עלה. עוד דקה. יאללה. עוד דקה. יאללה, כנס. עכשיו תרים. טוב. לא לעצור. אימא'לה, זה תותח. יופי. אתה מסיים 4 סיבובים. יופי. 40 שניות נשאר, זהו. יאללה, תעלה, סיים את זה. 40 שניות, תעלה. תרים, אתה הולך לרולבול. יאללה. תרים. קדימה. חזק. וואו. טוב. אחרון. חזק. לרולבול. עד 15 שניות. תרים. עוד 10. עוד 7. 6. 5, 4, 3, 2. וואו.
דקה ו10 עבר. בוא, חנונה קום, רואים רק את התחת שלך. הוא לא ככה, ראו רק את התחת. דקה וחצי עבר. חנונה יפה, ממש פגל. דקות. 3, 2, 13 דקות. עוד 5 שניות. זה בסדר גמור. רואים מעולה. לא 13.5 דקות. תעשה בתוכה, בזה, במסגרת. זה שלך, לנעול מרפקים, זהו. חנונה, כנס רגוע, חכה. תנשום. לנעול מרפקים. ותקפוץ למעלה, תסתכל למעלה. אגרסיבי. כן, כן. יפה. יש מלא זמן, עוד 3 דקות. וואו. יש לך עוד 2.5 דקות. אחד אחרון, כן. אבל חנונה, אגרסיבי. אגרסיבי לנעול מרפקים. קפוץ למעלה, להסתכל למעלה. 15:40. תתאזן.
עוד דקה. אנחנו איתך. עוד 40 שניות, גיא. עוד 40 שניות. עכשיו אתה צריך להביא את הכל עכשיו. עוד חצי דקה. אחרי זה עושים עוד הפעם. לא לגעת בסטיק. עוד 15. לא לגעת בסטיק. עוד 10. לא לגעת. 5, 4, 3, 2, 1, עבוד. לא להביא מסכים מהמחשב. לא להביא מסכים. לא להביא מסכים. חוק הכלים שלך זה לא מחשב. חוק הכלים שלך לא מחשב. חוק הכלים לא מחשב. עבוד. תפיל. יפה, דקה עברה. שקט! תתרכז, לא לדבר. עברו 2 דקות. קדימה! חנונה! עבוד, זה לא מעניין, כן בראש! קדימה! חזק! חזק! יש לך עוד 1.5 דקות לחלק הזה. עוד יותר חזק! קדימה! תעבור! תעבור! קדימה! אתה עשית את זה! תעבור! קדימה, קדימה! יופי, יותר טוב! קדימה, תעבור! יאללה, אנחנו כבר בסוף. תביא קצב! עוד חזקות! רצית 25, קדימה! יאללה! תעבור כבר! רצית 25, זה הזמן, קדימה! יותר מהר! חזק, תמשוך אותם! תעבור! חזק! יותר! זה לא מספיק טוב! יאללה, אתה כבר בסוף. עבוד! חזק, אחרון, יאללה. רואים. יותר מהר! גיא, 40.
אחד אחרון. יאללה. 15 שניות. עוד אחד. לא, זהו. עוד 10 שניות. לא לגעת, שים רגליים. תאפס. חבר'ה. לא, אתה רצית 25. שים רגליים. רגע. שים רגליים. יאללה. ולהתחיל. העיקר למשוך. קודם כל למשוך. תעבוד. קודם כל למשוך. יאללה. תתחיל למשוך, זהו. גיא! תעבוד. אם אתה אומר לי שאתה אומר להתעלף, אתה לא אומר להתעלף. מוציא לי משפטים מלאים. עבוד. קדימה. דקה עברה. מהמם. יפה חנונה. שמור רק על קצב, משיכות חזקות. זה לא מספיק טוב, הכל. יותר חזק מהרגליים. קדימה. דקות עברו. יופי. להגביר קצת. מהמם, משיכה קלוריה, כל הכבוד, חנונה. יופי, משיכה קלוריה. עבר 2:20. יופי, תמשיך, משיכה קלוריה. אלוף. עוד, תן לי משיכה קלוריה. גיא עבר 2.5 דקות. יופי, שמור על זה. מלך. יופי. לא כמו קודם, משיכה קלוריה. יאללה, 3 דקות עברו. יש לנו עוד דקה פה. רק בוא נסיים, קודם כל נסיים. תגביר קצב. כן, חייב. תגביר קצב. יאללה, תן לי משיכה קלוריה ואנחנו מסיימים עוד 5. תן. יש לך. תסיים, רק תסיים. תן לי משיכה חזקה. תן. יופי, תנוח 5 שניות. אנחנו מתחילים. תחזיר את הרגליים. זה לא יעבוד. תחזיר את הרגל. תחזיר. תן לי. חנונה, 4 דקות אחרונות. יש לך. קדימה. תסיים כמו גדול. קדימה, שיפרת בחלק הראשון, הסנאפ שלך מעולה, קדימה. באת עד לפה, גיא בא לפה, 9 בערב. פעם שנייה אתה עושה את זה, באותו יום. תן, כבר כל הכוכבים אליך, יאללה. משיכה קלוריה, כמו שעשית קודם. יאללה, אתה יכול. לא.
יופי, יאללה, משיכה קלוריה, תן. תן חזק יותר. יופי. בדקות אחרונות תעבוד! תעבוד! אתה בתוך חיים. תעבוד חזק! 27 דקות. זה תכף נגמר ואתה תרצה להגיד שנתת הכל, אז תן הכל. יופי! תן! מהמם, משיכה קלוריה, פצצה! יופי, עוד! מהמם, יאללה. זה הקצב, תהיה מרוכז בזה. תהיה מרוכז בזה. יפה, יפה, משיכות טובות. אנחנו נכנסים ל2 דקות אחרונות וזהו. יאללה, תן לנו. יאללה, תגביר קצב, חנונה. 2 משיכות דקות. חזקות. קדימה. תן לך זמן. כן, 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 בדיוק. משיכה חזקה, יופי. אלוף. אלוף. קצב. כל משיכה קלוריה. פצע. יופי. טוב. יפה. וואי, טוב, משיכות עכשיו. עוד 1.5 דקות. יאללה, תגביר. תן לנו, קדימה, משיכה קלוריה. תכבד את זה. חזק. עוד. תחזור, לכאן, ותצא לחתיכה הבאה. קדימה. יאללה, 10 קלוריות אחרונות, חנונה, כל משיכה קלוריה זה נגמר. נו, דקה כן, אחרונה. יופי. דקה אחרונה. משיכה קלוריה זה הסוף. נו. עוד. חזק. יופי, קדימה. 5 קלוריות אחרונות, קדימה, תן עבודה, תן. חזק. עוד. יש לנו עוד 40 שניות, קדימה, קדימה, חזק, למשוך. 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 זהו. תתחיל. יאללה. עוד 20 שניות. אתה יכול לעשות את זה. 15. 10. 9. 8. 5. 4. 3. קפוץ, קפוץ. כן. רגע, צריך לצלם את המוט. מוט זה הסקווט לא עלה, מה שכן עלה זה המשקל שהיה לפני, שזה 5 ו-20, וגם בצד השני 20. זה לא עלה, עלה עם 5, שזה 70 סך הכל. חנונה לא מכבה את המצלמה, השארתי פה לידך. אני גאה בך, אתה אלוף עולם. לא קיביתי. בסדר, תמשוך לי אלוף. שיפרת את הסנאץ'? לא, אבל גם בחלק הראשון שיפרת? ובסנאץ' שיפרת ובזה נשאר בגובה? מה לא? 70. לא הצלחת ב-72. הלוואי. טוב, היה כיף, כמו תמיד, להתראות. תיתן לו למות בדרך. תקשיבו, אני הייתי בטוח שיש לי התקף לב. אבל אתה חי, נכון? היה לי צריך לראות
בחזה. הבכיין. מה שאתה חי. אחרת היית מת. זה אותם... לא, יש לי פה סרטונים